שלום, שלום לכולם. אנחנו שמחים לפתוח פינה חדשה, משהו חבל על הזמן. שלום לכולם, אנא טבחיה. טבחיה יעני מבשלת. היום אני אגלה לכולם את הסוד הגדול מכולם, למה הכבא האדומה של העיראקים היא הכי טעימה. לכל אחת ואחת יש את הסוד שלה. כל אחת יודעת לעשות את הכבא מהנשמה שלה. אבל אל תגידו לנכדים, ואני מזהירה אתכם. מי שזה לא מתאים לו, עכשיו שלא יגיד לי שאני גסה ומגעילה. מי שלא רוצה, סוגר עכשיו, אני מחכה. נו, 1, 2, 3. מי שלא סגר, סימן שהלב שלו חזק, והוא רוצה לצחוק משטויות. בקיצור, איך אני עושה את הכבא? אני שמה את הכבא, סליחה, אני עושה כזה דבר. אני מכינה את הכבא, זה אתם לא צריכים לדעת ממני. יש ספר יפה שמראה איך עושים את הכבא. בקיצור, הכי חשוב לשים את המוזיקה של חביבת אלבי כולתום. אחר כך אני מניחה את זה על הרצפה. כן, מניחה את זה על הרצפה. וזה הסוד שלי, לא לגלות לאף אחד. הנה תראו, הכבא מוכנה, יפה וטעימה על הרצפה. قد اخليها الكبة على الرצפה وقد اغني לה. ככה, שירים של אור כתום. אני עומדת, רוכנת מעל זה, ככה. אתם רואים את הסיר מהכבא? אני עומדת ככה, מעליה בדיוק. אני רוכנת, قد نزل شوية هيك. وقد اغني לה. ובסוף אני שמה לה ארומה, חבל על הזמן. סמעו. מי שמכיר את השיר, חלי יגני ויאי. תראו איזה סוד, חבל על הזמן. הנה עכשיו זה בא, הסוד. ירדו על פלוסי, הילדים רוצים לכסף שלי, אני עוד בחיים. זה נקמה. על הכבא. على الكبة الحمراء على كبة قد تسول يا قدم أدقاء يا ويل هالشرباطة على أولادي هغدوا الفلوس قد غدا المغاول مات أبوهم مات أولادهم بتعبون רגע נראה אם היא מוכנה. בעדה كم ضغط على
على زوجي. على زوجي اللي معفن. תודה, באמת תודה, לא צריך מחיאות כפיים. אני באמת נהנית להכין את הכובע ככה. עכשיו אני צריכה לטעום. אולי צריכה עוד זורטן. אם צריך אני אוסיף. חוש תודה. ימותו עליה. שבת שלום לכולם.